שלום ליהודה קורן, אלוף אישי מילואים יהודה קורן. שלום. כיף מיוחד לפגוש אותך ליד מיראז', כאן במוזיאון חיל האוויר. יש לך קשר מיוחד עם המטוס? לא, מה זה? איזה מטוס זה? אני חושב, אני לא בטוח, אבל מרוב השנים שטסתי עליו, אני לא יודע אם יש מישהו שטס, שיש לו יותר שעות מיראז' ממני. הגיחות שלנו היו קצרות, קרבות אוויר, אתה ממריא, נוחת אחרי חצי שעה, 25 דקות. אבל יש לי הרבה מאוד גיחות, ואני חושב ש... אני לא יודע אם יש מישהו שיש לו יותר שעות ממני. כמה הפלות יש לך על מיראז'? 10.5, הכל במיראז'. והכל בטסט 117? והכל ב-117, לפני ששת הימים, התשה, יום כיפור. והמטוס... בעצם הוא המטוס שכשאתה מפקד טייסת, בתפקיד המשמעותי ביותר שלך כמפקד טייסת, אתה מפקד טייסת 117 מיראז' במלחמת יום הכיפורי. 117 מיראז' יום כיפור, כן. טייסים של, עם המון ניסיון של מלחמת התשה, כולם מילואימניקים, הצחים, צעירים, באמת כולם טייסים עם המון ניסיון ו... סך הכל אני לא זוכר, 47-48 מטוסים שהפלנו בתוך כדי המלחמה. איבדנו ארבעה, אחד טייס שנהרג, שניים שנפלו בשבי, ואחד שנטש בים והגיע חזרה לבנה בטייסת. אנחנו נעבור מהמיראז' אל היריב הגדול שלו, הקלאסי, המיג 21.